היי, שלום, אני אמנון עמוס, עוצר התערוכה מוזיאום לקרמיקה ישראלית. אני אומן יוצר בחומר, כדר, ואנחנו נמצאים בבית בנימיני, ולצידי נמצאת אנה קרמי, אומנית יוצרת התערוכה. היי, אנה. שלום, יקירי. תוכלי לי להציג את עצמך ולספר כמה מילים? בקצרה, נולדתי ברוסיה המושלגת, ובאתי לכאן בגיל 11 לפני 40 שנה. ומאז שהשתחררתי מהצבא, אני טבולה כולי בתוך חמר, בהתחלה בבצלאל, אחר כך בסטודיו שלי, וזה מצטבר לזמן, להרבה זמן. בירושלים. כן, ויש משפחה, יש ערימה של ילדים, איזה שישה ובעל, ככה. משפחה כמעט סטנדרטית. זה הסיפור שלי, הפרטי, ותודה שהזמנת אותי להיות פה בהרפתקה הזאת, ותודה לשלומית ולמרכז הזה גם, שנתנו בי איזה אמון, כי הרבה שנים אני ממלא מקום של הליצן של הקרמיקה הישראלית, של זהב ופרחים וככה, תערוכת יחיד זה. אז אפרופו זה, זו הזדמנות לשאול אותך, לבקש ממך לספר על השינויים או התהליכים שעברת בשנים האחרונות בתור אומנית יוצרת, שהובילו אותך למעשה בתערוכה הזאת, להכריז על הקמת מוזיאון לקרמיקה ישראלית. כן. תוכלי קצת לשתף אותנו בהליך הדרמטי הזה. אז אני טיפה עושה הקדמה קטנה קטנה. בוא נגיד שאתה מגיע לגיל 50, כבר מתחיל קצת הקדמה. היא הקדמה לכשעצמה, התקופה הזאת, יובל חיים. ואחר כך התחיל קצת התירוץ הענק הזה לשינויים האישיים והכללים של העולם, זה קורונה. ובזמן הזה שזה התחיל, מצאתי את עצמי נוברת בארגזים, עוצרת את הכל, את כל המירוץ של תנור, שריפת, כל מה שאתה מכיר, אני מכירה, כל מי שיודע קרמיקה מכיר, ירידים, משלוחים. ופשוט התחלתי להסתכל מה יש לי. ושמתי לב שתוך כדי שהעשייה הזאת אני אוספת דברים. גם נגזר גורלי להיות נוכחת בסגירות של בתי מלאכה, בקרמיקאים נפטרים ונשארים המינרלים הנצחים, ההדפסים הנצחים, שגם עשויים מחומר שאף פעם לא נגמר. ואנחנו אמנים אלה שנגמרים. וכשבא הזמן, נשה, שלומית באומן, ואולי היא זוכרת שהתקשרת, אמרתי לעצמי, אבל אני לא צריכה להציג את עצמי, את עצמי כולם מכירים ברוך השם, אני צריכה להציג את האוספים שלי, והשם זמני לתערוכה היה חומרי גלם, כי אני יושבת אחרי 30 שנה על הרימון של חומרי גלם, על מדבקות, זהב, כימיקלים, וכל זה שעריות של אנשים ומפעלים ועבר שהתגובב אצלי בסטודיו, וככה זה התחיל, אבל זה ברגע שאומרים לך תערוכה, אתה צריך גם להתרכז ולהגיד, אוי, מה אני עושה? מה, על מה, איך אני שם את זה? ופתאום הבנתי שהיא מקשיב לחומרי גלם האלה, ולא לאגו שלי או הסגנון שלי, עליי לזוז הצידה, להפסיק את העשייה הרגילה, הדקורטיבית, הצבעונית, זה, ולשאול אותם את הדברים האלה שבארגזים, מה אתם מספרים. והם סיפרו לי סיפורים לא קלים. אוקיי? לא קלים. אני בן אדם מאוד אופטימי. ולכן אולי יכולתי להתמודד עם זה, אבל אגיד לכם שבחצי שנה, כמה חודשים רק בכיתי. דמעות. בכיתי דמעות. אני עד שבמפגשים בינינו היו מאוד טעונים. נכון שבכיתי. בכית. כי התגלו. אז מה עורר אותך שם? כן, וזה נורא לא מתאים לי לבכות ככה. אני יכולה להישרף בתנור ולא אבכה, להיחתך מסכין ולא, אבל לראות את
השכחה הזאת שהיא קורית לנו תוך כדי שאנחנו עוד ממשיכים לעבוד, עוד התנור לא הספיק להתקרר, האדם, האמן עוד לא הספיק ללכת לפנסיה, כבר שכחו אותו. אנחנו, עכשיו הבנות שלי, נגיד הקטע של המשפחה, שלחתי אותם, הם הלכו ליום פתוח בבצלאל, אמרתי להם, תרשמו מילים, מה המילים החוזרות ביותר בתדירות הגבוהה אצל המרצים שרוצים לפתות אתכם ללכת לבצלאל, ואגב זה לא רק בצלאל, המילים הולכות ככה, ותעזור לי לאסוף עוד אינוונטר של מילים, אבל זה מדבר על טכנולוגיה, על התקנות, על חדשנות, על תקשורת, ואני אומרת, אוקיי, יש פה אמנים שנשכחו, יש פה מפעלים, ומדובר על מפעלי חיים עצומים, מפעלים תעשייתיים שנשכחו, המורים שלנו שנשכחו, ואנחנו בחדשנות. חדשנות ממה? כאילו אם אתה לא מרגיש מה זה ישן, אתה לא יכול להתחדש. אם אתה לא זוכר את הישגים טכנולוגיים של המורים, זה מבאס, אבל אתה לא יכול להתחדש. ומתוך המקום הזה, ואני יושבת על המון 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 ידע עכשיו, לא רק של טכנולוגיה ושל לסטרים, אני עכשיו לצערי יושבת על המון ידע של ארכיבים שהלכו לטמיון, על אנשים שנפטרים תוך שאנחנו מדברים ולא אף אחד יספר לנו מה היה. שזה ידע שנאסף בשנים האחרונות, בעיקר אחרי בתואר השני שעשית, עוד לפני, מתי התחלת לקיים את המחקר הזה? למעשה אתה כל הזמן נתקל באמת הזאת, שיש מה הבעיה שלנו עכשיו, מה, איפה אנחנו, בוא נמקם ונמפה אותנו עכשיו, איפה הקרמיקה הישראלית שלנו, אתה ואני, שנינו קרמיקאים שעובדים שעות בסטודיו, אם צריך בקושי ישנים ואוכלים, אבל אנחנו נמצאים ב... מקצוע מדהים, יש אנשים שמקבלים פרסים בינלאומיים, אנחנו מוכרים קרמיקה לסינים ברמה של קרח לאסקימוסים, אנחנו מאוד מאוחדים ומאוגדים, לא כמו מקצועות אחרות, כמו למשל כך צורפים מדברים ככה, לא תראה, יש לנו קהילה חמה ותומכת, המון המון מסגרות כמו זאת, האגודה, פלטפורמות של הקרמיקאים שמוכרים ביחד, קואופרטיבים, כאילו הכל טוב, דבש, כל קורא יוצא כל כמה שעות בערך, תשתתף בתערוכה הזאת או אחרת. הבעיה הגדולה היא שזה כמו רשת שפרוסה על פני תהום, אף אחד, א', הגישה למידע היא בעייתית, היא לא מרוכזת אצל אף אחד, היא משובשת הגישה למידע. אתה יודע דברים וזה אצלך, לי יש אוסף וזה אצלי, וזה דבר אחד, ואין ערובה לזה שדברים ישמרו. גם אנחנו לא מהללים את המורים של פעם. עכשיו אני צריכה להסביר לכם, אני גרה בירושלים, אני קצת דוסית, קצת שומרת שבת, שומעת סיפור, רב אחד כדי שזמן אתה צובע בשלוש בבוקר, שלא יהיה משעמם. רב שרקי, מאוד מעניין אותי הרמח"ל, הוא מייסד השפה העברית ורציתי לשמוע. שואלים אותו מהקהל, מי זה רב שרקי? מי זה רמח"ל, אדון רב שרקי? מי היה המורה שלו? הוא אומר לו מורה שלו שם, ואז הוא אומר עוד את המורה של המורה, ומורה של המורה, והוא לוקח 10 דורות של מורים של רמח"ל, אוקיי? ועכשיו אני שואלת סטודנט, לא חשוב מאיזה מוסד, מי הייתה לידיה זווצקי? סתם לידיה זווצקי, כי הייתה פעם הכוכב שלנו בשמי קרמיקה ישראלית של שנות ה-80, ו... איש לא יודע. אני שואלת איזה ראש מחלקה או איזה מורה, היית פעם בגלריה לקרמיקה שלי, אני הקמתי גלריה לפני כמעט 25 שנה. הוא לא היה. אתה הלכת לסימפוזיון של הקרמיקה עם סטודנט, אני שואלת, הוא לא יודע מה זה. כאילו, הכל מתקיים ביחידה בודדת, כולם מדהימים ומוכשרים, אבל... התקשורת לקויה,
אוטיסטית ממש, וזה עוד אנחנו במקצוע שהכל מתקיים כביכול. ואין לנו ממלכתיות, אין לנו אחיזה. אז אפשר לשאול בהקשר הזה, אם כבר הזכרת גם את בצלאל וגם את ה... להכיר את המורשת, ההיסטוריה, ליצור איזה לינק, קישור לעבר. תוכלי לספר קצת על הנוכחות הגלויה נסתרת של פרופסור בוריס שץ בתערוכה הזאת. הוא מופיע באופן רשמי על ההזמנה, ואת לצידו. אתה קולט את החיוך שלי. ואני יודע שאת נוברת וקוראת בכתביו באופן כמעט אובססיבי. אובססיבי. אז, מישהו צריך. אז אם את יכולה לספר קצת על, על מה, מה הקשר ביניכם. טוב, פרופסור בוריס שץ, הרב פרופסור קראו לו התלמידים, הוא היה נערץ על התלמידים שלו ברמה של, של נשאו אותו על, כפה, על, על הכתפיים כמו שנושאים, אוהדים את הכוכב כדורגל שלהם. והוא היה טיפוס מאוד ססגוני, היה לו... טווס היה חיית מחמד שלו, היו לו אויבים ומעריצים רבים ולפעמים זה היו אותם אנשים. עכשיו, הוא כנראה היה גם בלתי נסבל, אבל הייתה לו מודעות עצומה, גם לתיעוד של הדברים הוא, וגם להיסטוריה. הוא חזר בתשובה, סבא שלו היה רב בכפר שלו, והוא נשאר תלמיד חכם של עולם לאמנות, הוא פשוט חתך. מאמנות, מהאמונה לאמנות, והוא כתב ספר שאחד המשפטים הראשונים שלו זה מכתמים ופתגמים, וזה אגב התלמידים, תראו איזה כבוד, התלמידים אספו את האמירות שלו, מתי נגיע לזה שוב? אז שיאספו את האמירות שלנו. תעדיר כל מילה שיוצאת לך. אבל כזה חוברת עם צחוקים, מדפקט יוצא אפקט. אבל רק ממש... More is more, less is more, כאלה משפטים. בכל מקרה... שנייה, אבל רק באמת במשפט למי שבאמת לא מכיר, בוריס שץ היה מייסד בצלאל ומקים בית הנוחות בצלאל, שהוא המוזיאון הראשון. הוא בא ל... והיה אדם ציוני. והוא בא ל... לא סתם, להם. הרצל ואמר אחי אני רוצה למצוא נווה במדבר לבנות אדם שמשכיח את תרבותו ואת את הזיכרונות שלו משול לעם שחי הוא חי בגלות הוא חי בגלות בתוך הארץ שלו. אנחנו באמצעות האמנות, היא תהיה כלי נשק שלנו להקמה של אומה, אומה יהודית בריאה, אומה כאן, ארץ ישראלית. והבן אדם אשכרה ראה את זה, וחוץ בגלל שהוא היה בן אדם ססגוני כמוך וכמוני, אז מטילים ספק שבכלל השיחה הזאת מתקיימה בין, בין הרצל לבין בוריס שץ. כאילו אומרים אולי הוא המציא, אולי זה גם היה אצלו בעיני חזונו. והוא כתב המון אוטופיות, כאילו המון. הוא כתב ספרים שהם חצי חצי הזיה, והוא כתב על ירושלים של 2018 נגיד. ועכשיו הוא מתוך מה שלא היה או לא היה, בצלאל בזמנו הפך למפעל הדגל של כל הקונגרס הציוני, שפכו מלא, מלא כסף כדי שזה יקרה, כי הם התמלו האמונה בזה. פה בתערוכה כתבת מניפסט חזון המוזיאון שלך, שמתוכו כמה ציטוטים ואמירות של... של פרופסור שץ שליש, מופיעות. בדיוק, שליש מהטקסט זה ממנו לקחתי. נהיה לי מין מפגש ממשפט למשפט, אני באמצע תערוכה, צריכה להתכונן לעשות את מה שצריך. פתאום מופיע לי הממזר הזה, זיכרונו לברכה, בוריס שץ, ולוקח, מקסים אותי באישיות וביכולת ראייה, של רצף, חשיבות הרצף של ההיסטוריה, מבצלאל שלכבודו הוא נתן את השם, עד ליהודי האמן בעוד 100 שנה, ב-2018. והיכולת לראות רצף היא המדהימה אצלו. עכשיו, הוא היה נושא לבדיחות.
הוא נכשל כביכול, החיים שלו נגמרו בטרגדיה שבצלל שלו נסגר. אולי בגלל שזה פרי של תקופה שלו שהייתה מאוד מאוד ריכוזית, שהכל למען הכל ולא היה מקום לפרט. התגובת נגד של הסיפור הזה הייתה שהכל למען עצמו, ועזבו אותי באמא שלכם מהחיים המשותפים. וזה המצב שאת רואה את הקהילה כרגע. ואנחנו עכשיו שם, כרגע אנחנו שם, וכרגע המצב הוא שהגענו לפרשת קו הקץ. זאת אומרת, אנחנו על פני תהום, עוד אנחנו עובדים, הדברים מאבדים את ההקשר התרבותי שלהם. ואם אנחנו לא נתייחס לעצמנו ברצינות, כאילו לא מתייחסים אליי ברצינות וברצינות אליך, כי אנחנו מאוד ססגוניים ומאוד עושים זיקוקים. אבל אם מי שלא מתייחס ברצינות, זה אנחנו, קהילת הקרמיקאים. ואם זה לא יתחיל לקרוא, אז יהיה לנו סיפור, בעיה. לא יהיה סיפור, פשוט לא יהיה סיפור. יהיה ארכיאולוגיה. אז אנה, במבט כללי על העבודות שמוצגות בתערוכה, אפשר לראות שחלקן מבטאות איזשהו תהליך יצירה מאוד אישי ואינטימי ומשהו מאוד פרטי, כמו העבודה גביע הזמן או הויטרינה הזאת. ועבודות אחרות מתייחסות באופן רחב יותר למצב הזה שאת מתארת, של המצב הקרמיקה הישראלית כרגע. עבודות כמו מבוקשים שנמצאת מאחורינו, או עבודה סט הנשיא. הייתי שמח אם תוכלי גם לספר קצת על העבודות האלה, או על חלק מהעבודות המשמעותיות בתערוכה, וגם לדבר על המקום הזה שבין ה... יוצרת היצירה האישית לבין התפקיד הזה שאת לוקחת על עצמך כאיזושהי מובילה של מהלך שהוא מאוד ציבורי ומאוד גדול. והאם את חושבת שזה יכול לבוא איכשהו אחד על חשבון השני? האם יש לזה איזשהו מחיר שאולי תצטרכי לשלם? כן, אתה שואל גם על טוטליות של אמנות, כל מיני שאלות כאלה. אז אני אתייחס רגע לעבודה, העבודה של גביע הזמן זה קאד כזה שעשיתי אותו לכבוד סבא שלי, שבא איתנו לארץ, והוא היה שען. יש לי גם עבודה אישית למעשה שהמסתי על כל המשפחה שלי, ילדה אחת שכחה. כן, יש לי עבודה כזאת שלקחתי, מצאתי בארגזים של מפעל שנסגר כלי שיושב בתוכו זהב של 10 שנים עבודה של פועל. ועשיתי לזה מחווה לכלי הזה, וזה הטבעת הזאת שהיא מלאה בזהב, ויש שם מקום למדלל, שזה משהו כמו סטודיו קטן נייד. אני אשכרה יכולה לצבוע עם זה זהב, הקדשה על זה. ואז מה שעשיתי זה סיירת הדגמה לטבעת הזאת. זאת גלגולה של צלחת קוראים לעבודה. אז אני צריכה את כל המשפחה שלי, את כל הילדים ואת הבעל שיצלמו לי, זה תבטל נסיעה לסיני אפילו. אז פה עבודות כביכול האישיות. לעומת העבודות שהן סט הנשיא, שאני אוספת חומר שהוא... דקלים של שיתרו את סט שהיה הסט הרשמי של מדינת ישראל בשנות ה-70. ומה בין זה לזה? בין אוסף אמירה ציבורית, כי אם תסתכלו ממה אוכל הנשיא עכשיו בימינו, הוא אוכל מכלים של קייטרינג, פעם הגישו לו בנעל אוכל, והרי יש את המשפט הזה שכלים נעים מרחיבים דעתו של אמן, אז יש, יש את הנושא הזה שיש לגעת בו, לעומת באמת מה בין הפרטי לבין הציבורי. אז
הדבר החשוב להגיד פה, הקשר הוא שאני מציגה גביע של סבא שלי כדי להראות את הרצף שלי, שהוא היה שען ובן של מעצב, ויש בכוח, בזכות הזיכרון הזה, להמשיך לעבוד. כי כשהוא איבד אפילו קצת את החידוד, הוא הסתכל על וזה הזאת ואמר, זאת פירמה. עכשיו, אני רוצה שגם נשיא שלנו ידע שאנחנו לא קהל, אלא משפחה גדולה, וצריך לשמור על פירמה, ולא להיות שלוחים. בארץ לא חייבים להיות שלוחים כדי להיות צודקים. והגיע הזמן קצת להיזכר מי אנחנו, ואיזה זכות ציבורית ותרבותית יש לנו להיות כאן. אמרתי את זה בסדר? מצוין. למעשה זה איזשהו תהליך של התבגרות שאת עוברת, מקצת להשתעשע כל הזמן בסטודיו, ללקחת איזה תפקיד שהוא ממלכתי, פנייה להכרה רשמית, כל הדבר הזה שהוא מאוד כבד ובעל אחריות. הוא גם כבד והוא גם לא כבד, כי דווקא רק בארץ שלנו אתה מרגיש שאתה יכול לדפוק בדלת של הנשיא ולהגיד מה נסגר איתך, אדוני, אתה לא במקום הנכון עם הצלחות שלך, ומה איתך ראש האגודה ומה איתך, לא משנה, אני יכולה לגשת אולי באמת בגיל 50 זה יותר קל מגיל 30, אבל עדיין אנחנו קהל מאוד פתוח, מאוד מדהים, ולכן כן יש מקום לדבר על זה שזה יקרה. ואני אומרת לך, היום קיבלתי טלפון מאספנית חשובה לקרמיקה, ואמרה, יש לי לדבר איתך בארבע עיניים, יש לי אוסף, ואני יודעת שאין לה למי לתת. אני יושבת עכשיו על צורך לקרוא לכולם, פשוט להזעיק את כולם בצורה נחמדה, עם זיקוקים, עם צבעים, אבל זה עדיין לא עושה את זה פחות רציני. אשכרה הגענו לקו הקץ, אשכרה, אנחנו יכולים להמשיך לטחון חמר. אני אישית לוקחת הפסקה, יש שנת שמיטה, אני קצת דוסית, אני קצת חקלאית, עובדים באדמה, סבבה, ומפסיקה לייצר. אני רוצה לעשות חשבון נפש, למה מייצרים, לאן מייצרים. אני מעדיפה ללכת ולראיין סבתא ב-97, זאת המייסדת של מפעל אקשטיין לפני שהיא מתה. כי תוך כדי תערוכה אני מתקשרת לבעלים של המפעל לדבר עם אשתו, והיא מתה לפני חודשיים, וכל המידע הזה הלך. אז כל אחד מאיתנו, וזה ממש כל אחד, זה לא הרבה עבודה, יכול להתחיל לייסד את המוזיאון. הצורך זה לא דווקא למצוא קירות, אלא להתחיל לאסוף מידע, לאסוף ולרכז אותו, לתת מיפוי איפה אנחנו עומדים. וזה כל אחד, ואנחנו גאונים ומדהימים ויכולים. ואם זה יהיה איתי, גם אני לא אהיה בראש של זה, יהיה פשוט שמח, יהיה צחוק. אז בהמשך לדברים שאת אומרת, אני חושב שאחת העבודות המעניינות בתערוכה היא העבודה החלפות. אני מרגיש שאנחנו יושבים פה ולמעשה כל קהילת אמני הקרמיקה בארץ יושבת וגם מקשיבה וגם נוכחת במעמד הזה שאת מדברת עליו, ואת קוראת למעשה לאנשים לבוא להתגייס למהלך הזה, כי למעשה כפרטים את אומרת, הדבר הזה לא יקרה. ולצורך העניין גם הקמת עמוד פייסבוק יהודי, שנקרא מוזיאון לקרמיקה ישראלית, ואם תוכלי לספר על העבודה שנמצאת מאחורינו, שנקראת מבוקשים, ולהזמין את כל מי שצופה בנו, למעשה לעזור ב... המבוקשים, זה בגלל זה בכלל חשבנו, העבודה הזאת מבוקשים שמאחורינו, אם הייתי עושה אותה עוד שנה, הייתה שם כפל מודעה,
כי פה מוצגים חותמות של 24 מפעלי קרמיקה שנסגרו, ויש עדיין אנשים בני 70 ו-80 שעבדו שם ויכולים לספר. יש עדיין אלבומים זרוקים בידיים של אנשים, של תמונות. ורק אחד צדיק, קובי קייזר, נכון? קובי קלייטמן, הצדיק הזה שהקדיש 8 שנים בחיים שלו, ועשה ספר מדהים, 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 של קרמיקה של לפיד. עכשיו, מיד זינק בסודבס מ-70 שקל ברחוב ל-1,300 שקל קאט של לפיד. זאת אומרת, אם יש מוזיאון, זה לא רק דבר וואו, בוא נקדש את העבר. לא, בוא נקדש, אם יש לך קאט במוזיאון, אז אתה לא חייב לתת הנחה של 60%. למה? כי אתה עושה עבודה שהיא פגומה מראש, כי היא שבירה. זה קרמיקה, תן הנחה, הרי נשברת. לא, אתה כבר ממקם את עצמך באיזה מקום, וגם הספנים מעוניינים בזה. אין אדם שלא מעוניין בזה. זה פשוט דבר ש... טוב לכולם, win-win situation. ונגיד עכשיו הייתי עושה 50 חותמות, כי נודע לי לאט לאט תוך שאני עובדת שזה הרבה מזה. האוסף הזה של החלפות זה 15 שנה, 20 שנה, שהיה את היריד רעננה, אתה היית שנסגר. קצת? שנסגר בגלל איזה פקיד בעירייה התחלף. בלי סיבה, אנחנו לא אשמים הקרמיקאים, חוץ מזה שלא יוצא, לא יוצא. לא מספיק מעריכים את עצמנו להגיד איך זה קורה שאין את זה. אבל לא משנה, אם יש מוזיאון אפשר חצר עם אוס, עם כאלה ירידים כל שנה, כל חודש. רק להגיד שעניין יש, יש חוסר תקשורת. והאוסף הזה, אני הלכתי כל שנה ב-10 בלילה אצל אנשים שגומרים למכור ביום השלישי של המחירה, והייתי עם ארגז כמו אוספת נדבבות, ואומרת, החלפות, החלפות, ונהיה לי המון. המון. זה לא כולם וואו, אבל לאט לאט פה אתה רואה 10% מהאוסף, ובוודאי שהייתי תורמת אותו עצמו, את האוסף למוזיאון הזה. ומי לא היה רוצה לעזור לנו בזה? פשוט אין אנשים שלא רוצים את זה, כולם רוצים. אז אני מחזיר אותך רגע למבוקשים, את הקמת את הדף פייסבוק, מה אפשר לראות שם בדף פייסבוק הזה, איך אפשר לתקשר איתך, מה, איך זה עובד? טוב, בשביל האדם שמשתמש בנוקיה להקים פייסבוק, מה שאני יכולה להגיד שיש דף פייסבוק שעובד, קוראים לו המוזיאום לקרמיקה, אבל כל אמצעי תקשורת יהיה טוב אם האספנים היקרים יתקשרו אלינו, אנשים שעבדו שם, ויש מי שיאסוף מידע, אני צריכה צבא כזה כמובן של אנשים, אבל גם עכשיו, אם יש לכם לספר, פשוט תיצרו קשר, כי אתם יודעים ואנחנו לא, וזה לא בסדר. כולנו צריכים להיות בעניינים מה היה, איך היה. ודף פייסבוק אתם מוזמנים, אבל גם בנוקי אתם מוזמנים, רק תדעו שצריך לספר, צריך לבוא ולחלוק, לא לשמור על זכות יוצרים. אני אמרתי את זה קודם. זה יכול להפיל אותנו, זה הדבר היחיד שיכול להפיל אותנו. בית בנימיני מול האגודה, זה לא חשוב, זה טוב תחרות, אין לזה משמעות מהותית. בסדר? אנחנו מסכימים? אנחנו קרמיקאים, מה שחשוב זה לאיזו טמפרטורה שרפת, זה מה שחשוב. זה. אוקיי. הייתי רוצה לשאול על עוד עבודה שבעיניי היא אחת העבודות המעניינות בתערוכה שנקראת קבר רחל, שבעיניי יש בה איזושהי תמציתיות בין המקום הזה של שיח על יצירה מאוד מאוד אישית לאיזשהו שימוש במשהו היותר רחב, הדקלים האלה שבאים מפעלי הקרמיקה שנסגרו, וגם עבודה מאוד מאוד קצת פוליטית, קצת... זו שאלה יפה, וגם דרך אגב, בגלל שבישראל לא כל כך יודעים, אוהבים לקרוא טקסטים ארוכים, אז בפייסבוק אני כתבתי 2,000 מילים של החזון, איך המוזיאון צריך פרוגרמה, כמו שהאדריכלים אוהבים. אבל הקראתי את זה גם, יש את זה מוקרא, כדי שאתה נוהג ויכול לשמוע. וגם כתוב פה בלייבל, אבל אני אגיד מה המהות.
הדף הזה, דקל שיש שם, מודפס ב-1968, תבינו כמה קרמיקה יכולה לספר על מה היינו. ושם מודפסים אחרי שחרור של האתרים האלה, גם קבר רחל, גם הכותל, גם אתה מבין, המגדל דוד, אתה מבין את הוואו, אנחנו גדולים, שחררנו את כל זה, ובאים תיירים, ואנחנו מלא גאווה עצמית, מדפיסים ניצולי שואה, בעלים של המפעל הזה ברחו משואה, הם שולחים הזמנה גרפית ללאופולד שבגרמניה, ב-68, עוד המשרפות חמות, ומזמינים את המקומות הקדושים בשבילנו היהודים להדפסה על קרמיקה. זאת אומרת, יש לזה, אתם קולטים חתיכת זמן, אנחנו מסתכלים על דף ישן ומבינים פתאום היסטוריה. אני עצמי לא מצאתי בסגנון העבודה רגיל שלי איזושהי אפשרות להדביק את הדקל הזה, ויש לי המון דפים כאלה. ואז יום אחד יריתי בתוך חמר מאקדח, והוא התנפח לי. במטבח אמיתי, ירית בכדור. כן, יריתי בכדור. יש. זה סיפור לכתבה נוספת, זה בנפרד, אבל יש לי תחביב לראות בתוך חמר. בכל אופן זה יריתי, ופתאום הצורה דיברה, ואמרתי, או, כל אישה שבאה לקבר רחל פרוע חור. לא חשוב אם היא דתייה או חילונית. והצורה הזאת שיריתי חור לתוך חמר, מבקשת את הדקל הנשכח הזה מ-1968. היא רוצה להיות חתיכה מקבר רחל הזה. זהו, זה בערך. איך את רואה את המשך, מה הולך לקרות בהמשך? את הארוחה תראית איזשהו קול קורא, איזושהי קריאה, קריאה רשמית, ומה הולך להיות? קיבלת כבר איזשהם תגובות מאנשים, איזשהו מחשבות על מה המהלכים הבאים? אז זו שאלה מצוינת, מה עכשיו מבחינה פרקטית, כן. כי הרי זה יכול לעצר על האימג'. אתה, אנחנו דיברנו איתך בטלפון, שיחה מאוד מעניינת, שאמרת שאני כמו השחקניות הקומיות, שהופיעו נכון. באיזה סדרת טלוויזיה, זיקוקים, הנצנצ, זהב, קשה להשתחרר, אתה בא באיזשהו מקום דרמה לשחק, אף אחד לא לוקח ברצינות. ואני אומרת לך שאנחנו כבר בטרגו קומדיה, כבר עברנו את שלב הצחוק, ו... אנחנו כן צריכים להתייחס גם אליי, לא אליי, אליי לא צריך, אבל לנושא עצמו בשיא הרצינות. ובשביל מה אני צריכה עכשיו מכם? שיש, שיתחיל לקום. קודם כל, שנשים בצד את מי קדם למה ומי אמר קודם ומי חשב קודם, זה לא חשוב. מה שחשוב זה מה אתם יודעים ומה אתם מוכנים לעזור לנו. אתם זה אנחנו, הקרמיקאים. אם צריך כמה מתנדבים ללכת ולראיין כמה זקנים, אני צריכה. אם צריך כמה בוכתות או איזה בניין יהודי שמחכה בירושלים, אני צריכה. ואנחנו מלאים בכסף. כאילו המדינה נמצאת בו, אתה ואני לא, שזה בסדר. אני לא צריכה. יש לי מספיק ליום שישי, אבל אנחנו כחברה עשירים מאוד, יש לנו טכנולוגיה מטורפת, ואם אנחנו לא נתעשת בקטע של שמירת המורשת הקרמית שלנו, אנחנו נהיה מאוד עניים מבחינה תרבותית, והולכים על קו הקץ, ואני מקווה שאנחנו נצליח לרדת ממנו. אז את אומרת לכל מי ששאלה, אנה היא פה והיא אמיתית והיא... ואני יודעת לחלק משימות, אם מישהו אומר לי תעזרי, צריכה עזרה, לעולם אני לא אגיד לו. אין מצב, אני צריכה עזרה. אז דברו איתי. ושבת שלום, ותודה שהיית פה. זה חמוד. אין לי מה להוסיף, אין לי מה להוסיף, אין לי מה להוסיף. טוב.